הייתי אז, והתחלנו הופעות בכל הארץ שלוו בעגבניות ואבנים ושאר ירקות, ולא מעט הופעות פשוט אחרי השיר הרביעי כבר נגמרו כי העיפו על הראל אבנים או עליי, ופשוט הקסם של הדיסק הזה זה שפשוט קראו כמה דברים מאוד מהותיים לנער בן 17 וחצי. גם חברתי הפולניה עזבה אותי בעיר הגדולה תל אביב המפחידה אז. גם חברי הטוב ביותר אז ניר שפינר נהרג בדרכים, וגם ההורים שלי סופית בפעם הרביעית התגרשו, והפעם כנראה סופית. אז זה נפל על מישהו בן 17 וחצי שהחליט לכתוב יומן לכולם, ואז זה אלבום, וכיף שאתם פה לשמוע אותו ועוד שירים אחרים. זה שיר הראשון שכתבתי באלבום הזה. לכבוד מיליארד טועים שדרכם עוד מחפשים, אם לא מצאתם זה אולי סימן לכבוד מיליארד טועים, לכבוד אפק שמחים שאת שיריי לא ישמעו, מתי תצופו על פני מים מלוכים, לכבוד מיליארד טועים. חיכינו לך כל כך, אך את לא באת, למה את לא שלי כמו שאני שלך, שלך, או שלך. מיליארד טועים, לכבוד מיליארד טועים, לכבוד מיליארד טועים. לכבוד אדם אחד עייף שלא